שלום, זה מדריך בסיסי להשתמש באייפון או אייפוד. קודם כל, אני אראה לכם, קודם כל אני אוריד את הביאור קצת, כדי שנוכל לראות יותר טוב. עכשיו אני אראה לכם איך להוריד מתוכנת האינסטולוס משחק. ניכנס לאינסטולוס, נלחץ על search. אם אתם רוצים גם יש לכם פה games. ועכשיו אתם פשוט יכולים לבחור מה שאתם רוצים. אתם יכולים לבחור. אבל יש משחק מועדף, אז אני נכנס ל-search ורושם קיוב. עכשיו הוא מחפש ואלה המשחקים. אני אוריד לו קצת הבהירות. ואני רוצה להיכנס למשחק קיוב ראנר. אוקיי. דבר ראשון, יש לנו כאן מידע על המשחק ותמונות. בשביל להוריד, נלחץ על דאונלוד. עכשיו יש לנו כאן מלא מקומות להוריד מהם. אל תיכנסו לראשון, כי זה מהאפסטור וזה יעלה לכם כסף. תיכנסו למה שאתם רוצים, אם אתם רוצים גרסה מעודכנת. עכשיו הוא מעלה את זה. תלחצו על הפס התכלת, כי זה להוריד בחינם. לחצנו על הפס התכלת, ועכשיו נחכה קצת. אוקיי, רק שנייה, הנה. לא לחצתי על כלום. עכשיו אתם לא רואים, אבל יש פה ריבוע קטן. פשוט בגלל שהאינטרנט שלי קצת איטי, אז גם זה קצת איטי. וביום יום, התהליך הזה מאוד מהיר. הנה, נלחץ בריבוע הריק, ונרשום את הקוד שרשום. G 7 D A. כל פעם יהיה רשום קוד שונה, ואז ישר על דאונלוד הירוק. אם הצלחתם, יהיה לכם את זה. תלחצו על הדאונלוד. אם לא הצלחתם, ויחזרו אתכם לפס התכלת ותחזרו על התהליך. לחצתי על דאונלוד. עכשיו, בגלל שיש לי כבר את זה, אז הוא לא הופיע לי, אבל יופיע לכם כאן תמונה של המשחק. ואז יבוא לכאן, יהיה לכם עיגול אדום. אתם נכנסים לעיגול האדום הזה, שרשום עליו 1. וזה יראה לכם שהוא מוריד, יראה לכם את קצב ההתקדמות. ברגע שהוא יסיים, הוא ירשום לכם קומפליט, ואז הוא יעשה אינסטול. עכשיו אני אלמד לכם משהו אחר, מחיקה בסלייד. מה שאתם עושים, אתם פשוט מחליקים את האצבע, ולוחצים על דליט. מחלקים את האצבע ולוחצים על דליט, וזה פועל גם בדברים אחרים, למשל ב-SMS'ים. תכנס להודעות, בסלייד ומחק, ככה כמה שאתם רוצים. עכשיו, אם אתם בשיעור חשבון, נכנסתם למחשבון, ומורה ביקשה מחשבון מדעי. מה שאתם עושים פשוט, הופכים את האייפון ויש לכם מחשבון מדעי. עכשיו, נגיד שאתם גולשים באינטרנט. אני פשוט נכנס בדרך קצת שונה. אבל הנה, עכשיו אנחנו נכנסים לאינטרנט.
תיכנסו לאיזה אתר שאתם רוצים, מה שאתם רוצים. רצתי לגוגל, תמונות, ורשמתי כל דבר שבא לי, למשל מכוניות. הנה, מכוניות, חיפוש. עכשיו אני מחפש את הדף שביקשתי. הנה, עכשיו הוא מעלה את התמונות. הנה כל התמונות. נגיד שיש לכם דף הרבה יותר ארוך מזה. ארוך, למטה. ואין לכם כוח לעלות את הכל בחזרה. אתם לא חייבים. מה שאתם עושים, פשוט לוחצים כאן באזור השעון. לחיצה אחת. וזה מעלה אתכם למעלה. עכשיו, אני אראה לכם איך לשמור תמונה מאינטרנט. למשל ורציתם את התמונה הזאת. אתם עושים לחיצה ארוכה. הובטח לכם את החלון הזה. תלחצו על שמור תמונה. וזהו. התמונה שמורה לכם בתיקי התמונות. הנה. אם אתם רוצים לצלם את המסך, כל שאתם צריכים ללחוץ לכפתור ההום וכפתור הפאוור ביחד. לצלם את המסך, וזה יופיע גם בתמונות. עכשיו אני אראה לכם שאייפון מדור 3GS ומעלה, יש לו פעולה של הגדרות קוליות. לחיצה ארוכה על כפתור ההום. עד שיופיע לכם הדבר הזה. עכשיו, אם היה לי איש קשר באנגלית, כי הוא קולט רק את השפה האנגלית, הייתי יכול להגיד לו להתקשר לאנשים, ואו להפעיל מוזיקה. עכשיו אני אראה לכם, נגיד ומישהו מתקשר אליכם, ואין לכם כוח, לשמוע לענות לו, והצלצול חופר לכם. אתם לא חייבים לחכות. כל מה שאתם צריכים לעשות, זה פשוט. תלחוץ על כפתור הפאוור, לחיצה אחת, והצלצול יפסיק, אבל עדיין זה ימשיך להתקשר. עכשיו אני אראה לכם איך לסדר את האפליקציות. נגיד ואתם לא רוצים שהגיים סנטר יהיה פה. אתם עושים לחיצה ארוכה, ואז כל המסך מעבב. אתם בוחרים את האפליקציה שאתם רוצים, פשוט גוררים אותה. אתם רואים? זה פשוט יכול להחליף את הסדר. אם אתם רוצים, זה גם יכול להעביר דף. כמה דפים שבא לכם. בנוסף, באותה פעולה, אפשר למחוק דברים. אני אראה לכם. הנה המשחקים שלי. אתם רואים שיש עליהם X קטן. אתם לוחצים עליו. ואז הוא שואל אתכם אם אתם רוצים למחוק את כל הנתונים של המשחק הזה. אם אתם רוצים, לכתוב על מחק. אם לא, תבטלו. בשביל להפסיק את פעולת העיבוב, תלחצו לחיצה קצרה על כפתור ההום. וסיימנו. ביי.